אנחנו בדיוק. אנחנו בלימוד מהו החסיד. מהו החסיד, הכוונה מהו עובד השם באמת. זה מה שאנחנו לומדים. מהו עובד השם באמת? בימים האלה צריך הרבה לברר מה זה נקרא עובד השם באמת. אז בשבוע שעבר ראינו שהחסיד מכיל את כוח הרצון, מכן אני מסכם, כן, מה שלמדנו בדף, הוא מכיל את כוח הרצון, מתייעץ עם השכל, מכוון את כלי המחשבה, מטיל על כוח הדמיון לצייר דברים גדולים, לא קטנים, אלא גדולים. משתמש בכוח המשמר, או בלשון שלנו כוח הזיכרון, כדי לזכור דברים גדולים, שהוא יודע עליהם. הוא גוער בסברות לא נכונות ובמידות לא טובות, כגון הכוח הכעסני והכוח המתאבד. זה סיכום התפקוד של החסיד. כל הכוחות האלה, אם אתם תסתכלו בשורה הראשונה בדף קוף, תראו שכל הכוחות האלה מוזכרים. דמיון, אתם רואים את השורה הראשונה? כן. דמיון, סברה, מחשבה, זיכרון, כוח רצון, ראיתם? אז כל הכוחות האלה שהחסיד הכין, יש לנו פה תוכנית עבודה. אולי מישהו רוצה פה להיות חסיד? אמיתי, אני מתכוון, כן? לא קשור לחסיד אמיתי. הוא צריך לפתח את כל הכוחות האלה שהוא מזכיר פה. דמיון, סברה, מחשבה, זיכרון, כוח רצון. אחר כך הוא לימד אותנו לפי איזה סדר זה עובד. אני מסכם בינתיים, כן? כל מה שאני אומר עכשיו זה סיכום. הסדר הנכון זה לפקוד על כוח הרצון, והרצון לא יפעל בלי להתייעץ עם השכל, ואולי ישפיעו עליו דברים לא נכונים. הוא כמובן מכוון את כלי המחשבה כדי שיסייעו לכוח הרצון. הוא קובע לעצמו מטרות גדולות על ידי כוח הדמיון, שמדמה דברים גדולים כגון מעמד הר סיני, או דברים אחרים, כן? נגיד עכשיו, אדם הוא חייל, אז מותר לו לחשוב שהוא בתקופת החשמונאים, או בתקופת בר כוכבא, ושהוא צריך להיות לוחם, כמו בזמן החשמונאים, בזמן בר כוכבא, שהיו מעטים מנצחים את הרבים. זה, לזה הוא משתמש בכוח הדמיון. אמרנו, זה כוח דמיון חיובי. כן, ברור, נכון. נכון, צריך לעצור את הדמיונות הלא חיוביים, זה ברור. והוא משתמש בכוח המשמר כדי תמיד זה יהיה נוכח אצלו. זה שווה, הדברים האלה. והוא כמובן עוצר את הצברות הלא נכונות ואת היצרים הלא טובים. סיכום תפקוד הפסים. אנחנו עכשיו בשורה האחרונה של דף קוף. שם הגענו.
כוח המשמר הוא לא אמר בה. שמע הגמלה, זיכרון. זיכרון. לא, לא, לא. זה מופיע בשורה הראשונה כזיכרון. דמיון, דברה, מחשבה, זיכרון, כוח הרצון. צריך ללמוד את זה בעל פה. כדאי ללמוד בעל פה. אדם מדי פעם שואל את עצמו, מה אני צריך לפתח? איפה אני? מה אני צריך לטפח? איפה אני? איפה אני? היקה. כן, כמו שהולכים לרופא, עושה לך צ'ק. אנחנו בודק את כל העניינים, טוב, הכל, זה בסדר, בי, זה בסדר, בי, זה בסדר, בי, נכון. הלב בסדר, הריאות בסדר, טוב, נכון? אז אותו דבר, אדם צריך לבדוק את עצמו. איפה כוח הדמיון שלי, איפה הסברה שלי, איפה המחשבה, הזיכרון, כוח הרצון, איפה, מה צריך שיפור, מה צריך תיקון, מה צריך עבודה, מה צריך להתאמן, להתאמן. פעמים אדם לוקח על עצמו אתגרים, נכון? אני רוצה להגיע בזמן כזה וכזה. בסדר? למה אתה עושה את זה? מה זה משנה אם אתה תגיע תוך יותר זמן או פחות זמן? מה זאת אומרת? זה, אני מאמן עכשיו את כוח הרצון שלי. כן? זאת אומרת, אדם קובע לעצמו תוכנית עבודה, נכון? אז הוא עומד בתוכנית העבודה, והוא אומר, זה עדיין אני צריך קצת לעבוד. פעמים באות אליי כל מיני מחשבות, מבלבלות לי את המוח. אני לא רוצה, אני עכשיו רוצה להיות אדם שיודע. תודה רב, שמעתי פעם מרב דני כהן, שאחד מהתפקידים של הדמיון זה לעזור בן אדם תמיד לדון לקו חוט. בשביל זה יש הרבה דמיון. יפה. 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 תפס, כן. יפה. וזה דני כהן המועד. לא, זה אמיר כהן. אז אמיר כהן, אמיר כהן. איזה אדם. אם הדמיון, בן אדם יכול להגיד את החוט. אין סוף, אין סוף, כן. את הברור, ברור. אני רואה הרבה, הוא בראש ארגון שנקרא הידברות. זה כרבים גדול. נעים הליכות. נעים הליכות. מה? לא בבית הרי. כן, יש לו ישיבה בבית הרי. הוא אדם נעים הליכות. זאת אומרת, דברים מאוד יפים. אדם שקולים מאוד יפים. ממש. הוא הראש של הידברות? הוא הראש. עכשיו, הידברות היום זה מעצמה. זה אימפריה. יש להם בניינים ענק. בפתח תקווה. הראשונים שלהם בשבתות בבתי הכנסת דוחקים את כל הראשונים החיים. כן, כן, זה משהו מדהים. זיכוי הרבים גדול. יום שישי, פרשת השבוע. אז ההידברות עכשיו לאט לאט דוחקת קרבה ודוחקת כל האחרים. כן, הוא אדם מאוד נחמד כזה, ראיתי אותו, הייתי חופה עם הוא ביחד, מאוד התרשמתי, אף כתמידו. טוב, מקמה שלא יהיה, אתם רואים, עכשיו, בבי יהודה הלוי, לימד אותנו, מה זה חסיד? אם פחות מכל הכוחות האלה, משתדל, אבל זה לא חסיד, משתדל. במקביל, משתדלים. מקביל החסידות של הרמח"ל? כן. עד שאתה מגיע להיות חסיד. כן, לא. נכון. קדושה. אבל זה כל כך שונה וכל כך סותר, כמו שאנחנו רואים היום כתנועת החסידות, שגם במהלך ההיסטוריה היהודית, זה פשוט פער של שמיים וארץ, גם עם כוח הבחירה, שם וכולם, מישהו בוחר ושכולם, מישהו אומר להם מה... הכל תלוי, הוא רון קווה, הוא יודע, הכל והם לא יודעים כלום. והם מדלגים על רבים, על קוזת. אסור לדלג על הקוזת. אם הרמח"ל... מי יכול לא להיות?
כן, בהתחלה, ציטוטים של גדולי ישראל על הספר הזה. ספר הכוזרי, אני קורא דברי אדון דיבינה, הוא קדוש וטהור. עיקרי אמונת ישראל ותורה תלויים בו. כלומר, לא למדת כוזרי, במקום אחר. עכשיו, אחרי שראינו את כל הכוחות האלה, עשינו סיכום, בסדר? ואנו הולכים עכשיו לאיברים, שצריכים עכשיו להוציא לפועל את כל התכונות האלה. כל התכונות האלה זה הכנה, זה העיקר. העיקר אצל האדם זה ההכנה. קודם כל הכנה. אחרי זה, אחרי מתוך הכנה, יש כל הכוחות במקום, כל הכוחות יודעים את תפקידם, כי האדם לימד את הכוחות שלו למלא את תפקידם. עכשיו, לעבודה, מוצאים את זה לפועל. ואחר כל ההכנה הזאת, מעורך כוח הרצון את כל העברים המשמשים אותו לעשות מלאכתם. עכשיו, כן, מתוך מה? מתוך זריזות, חריצות ושמחה. אלה יסודות של פעולות האדם בצורה נכונה. זריזות, חריצות ושמחה. בסדר? זריזות, חריצות ושמחה. כדאי לזכור. עכשיו, האיברים הם כלים. אין להם כוח עצמי. הם יפעלו לפי הפקודות שיקבלו. עכשיו, לכן קודם כל הוא לימד אותנו מה הציור של המבנה הנפשי של האדם. מתוך הנפש, תוך מעשה במחשבה, תחילה. מתוך כל הכוחות האלה שנמצאים אצל החסיד מוכנים ומזומנים, עכשיו החסיד הולך לפעול. אבל הוא יפעל בצורה שונה. אתה לפעמים רואה בן אדם, שני אנשים עושים בדיוק אותה פעולה, אבל אצל אחד מה אתה רואה? זריזות, חריצות ושמחה. ואתה רואה אחר, עושה כגילו, אין לי ברירה. למה? אין לי ברירה. בסדר, אז זה לא עובד כך. אנחנו מדברים בחסיד. חסיד, אתה רואה שכשהוא פועל את הדבר הנכון, אתה מבחין בו שהוא פועל בזריזות, בחריצות ובשמחה. למה? כי באותו רגע שהאדם קבע את המטרה, והוא יודע שהמטרה הזאת היא מטרה נכונה, אסור שיהיה עיכוב. אפרופו, מה ההבדל בין זריזות לחריצות? חריצות זה התמדה. חריצות היא באה לידי ביטוי בהתמדה. אדם חרוץ, לפעמים כדי להשיג מטרה אחת אתה צריך לעשות 1.5 מיליון פעולות. חריצות זה מהירות. אתה מבין את ההבדל? אתה צריך להיות חרוץ. מה הכוונה? אדם החליט שהוא... עמל בהתמדה. עמל בהתמדה. עמל בכל כוחו תמיד. בכל כוחו תמיד. בכל כוחו תמיד. זה לא איתו. לא מתעייף. מה?
כן, לך לנמלה על זה, נכון. בחריצות זה אתה אומר, יש לי מטרה. עכשיו, יש מכשול. צריך לדעת שיש מכשולים. בסדר? זריזות זה לתפוס את ההזדמנות. אני רוצה להסביר משהו פה. הרמח"ל, במדינת ישרים, יש לו מידת הזריזות. המידה הראשונה היא מידת הזהירות. זה הוא דיבר על זה. להסיר את כל המחשבות הלא נכונות, לדחות את הכוח הכעסני ואת הכוח המתערב, אתה מבזבז את האנרגיות בשטויות. בסדר? עכשיו, ההזדמנות היא ניתנת לאדם, אבל היא ניתנת בצורה מאוד מיוחדת. ההזדמנות לעשות דבר נכון בעולם היא הזדמנות מאוד, היא ניתנת בגלל למה? כי אנחנו בעולם של הסתר. לכן זה נקרא עולם מלשון נעלם. הדברים מוסתרים. מדי פעם יש הבזק. למשל, למה הדבר דומה? עד לילה חושר גמור, הוא לא יודע איפה הוא נמצא. חייל תקוע כלום. פתאום מישהו מסמן לו ככה, אבל כדי שאף אחד לא ישים לב לזה, הוא הבזק של שנייה של פנס שנדלק. הבן אדם ראה את הכיוון, והוא עכשיו הוא יודע לאן הוא הולך. זאת אומרת, הסיפור הוא שאתה צריך לתפוס את הטוב שנכנס ומזדמן אליך, בחריץ שנפתח, מציץ מן החרקים, שימו לב, כתוב בשיר השירים, איך הקדוש ברוך הוא מתגלה בעולם? מציץ מן החרקים. חרקים זה, אתם יודעים, בחומה עושים חריץ קטן מאוד, כן? לחיצים. ולחיצים, וכדי שמי שבפנים, מי שבפנים יכול לראות, אבל מי שבחוץ הוא לא יכול לכוון. אז הקדוש ברוך הוא מציץ מן החרקים. תפסת, תפסת. בסדר? בעולם שלנו, ככה העסק עובד. ובואו ניתן דוגמה פשוטה לדבר הזה, שכולנו מכירים אותה. אברהם אבינו לא קיבל אורחים. הכניס אותם. הכניס אותם. האורחים לא באו אליו. האורחים עברו ככה לידו. מול האוהל שלו. הם הולכים. אברהם אבינו כרגע ביום השלישי לברית מילה. זה היום שבו הכי כואבים. ביום השלישי ביותם כואבים. עכשיו הוא רואה את ה... שלושת האנשים האלה שעוברים ככה לפניו. מכל כוחו רץ לקראתם כדי להכניס אותם לביתו. הוא לא קיבל אורחים. הוא תפס את האורחים. מה היה קורה אם הוא לא היה תופס אותם? הם היו ממשיכים הלאה. יפה מאוד. הם היו ממשיכים, עברו ליד הפתח של האוהל, הם היו ממשיכים. עכשיו בואו נסביר לכם מה זה היה עושה. מלאך אחד זה מלאכים, אל תגלו לאף אחד. זה סוד. זה אנשים. אצל אברהם אבינו זה אנשים, נכון? אבל עכשיו אני מגלה לכם סוד. היו מלאכים. ומלאך אחד בא להודיע שיוולד לאברהם ושרה בן. אם לא היה תופס אותו, מכניס אותו לאוהל, לבית, את הבשורה לא היו מקבלים. זאת אומרת, הדבר שהכי אברהם ושרה חולכים, חולים, חולמים עליו, על מה הם חולמים? שיהיה לה בן, כדי שהוא יוכל להמשיך את אברהם. שרה מסכנה, בת 90, הוא בן 100, אין מה לעשות עבור. בין 99, כמו סברית מילה. אין! נתת להעסק לעבור?
אבל אם אתה היית זריז ותפסת, אתה אומר, לאן אתם הולכים? לא, אנחנו ממשיכים. לא, אתם לא ממשיכים, אתם נכנסים אליי הביתה. שבו, אתם לא ממשיכים. טוב, עכשיו נגלה לך את הסוד. אנחנו מלאכים. אתם מלאכים, כן. באנו להגיד לך שאתה תוליד בן, וזה יהיה משרה שהיא בת 90. אנחנו מלאכים, אנחנו לא מדברים בענייני טבע. ענייני טבע זה לא הייתה בגיל 40, אישה יכולה לרדת. אנחנו מתעסקים בדברים אלוקיים. תפסת את העניין האלוקי, תפסת, לא תפסת, ונמשיך הלאה. זה זריזות. כל עבודת השם היא בנויה על זה. היא בנויה על זה. הדלקת נרות שבת בזמן או לא? לא, הגיעה השקיעה. שבת הבאה. לא, אני רוצה, אם את תדליקי נרות אחרי השקיעה, במקום לעשות מזוות עושה עבירה. מה קרה באמצע? כלום, הזמן עבר. אם אתה לא תופה את הבצק תוך 18 דקות, במקום לאכול מצה שהיא מצווה, אתה תאכל חמץ ואתה חייב קרב. אבל זמנו מבטל קרבנה. איך פתאום, מי מצווה זה הופך לקרב? הסיפור הזה. כי עברת 18 דקות. זאת אומרת, כוח הרצון הזה שבנית, זה כוח שהוא צריך להיות מוכן אצלך, הוא מזומן כבר מזמן. ובאותו רגע שאתה כמובן משתמש גם בכל הדברים האלה, המחשבות שלך מכוונות מטרה, ואתה כבר הרגלת את עצמך, ואתה מבין את המשמעות, ואתה מבין את ההשלכה, כמו אבותינו הקדושים, שידעו שכל מעשה שהם עושים, הם משנים את העולם. ומתאים ככה הרמב״ם מסביר את מעשי האבות. הם ידעו שכל מעשה שהם עושים, הם משנים את העולם. עכשיו אנחנו לא מרגישים ככה, שכל מעשה שאנחנו עושים, זה משנה את העולם. אבל יש נקודה שכן. כמו שפעם אחד מדען גילה את אפקט הפרפר. כולם התפעלו ממה שהוא אמר. איזה דבר מדהים, אפקט הפרפר. אפקט הפרפר, אנחנו מכירים אותו מאז אדם הראשון וחווה. אכלו פרי אחד, מאז. מאז מה? אפקט הפרפר. הפרפר יכול לחולל שערה בעולם. אתה שומע את זה, אם אתה לא למדת קצת להבין את ההשתלשלות וכולי וכולי, אז אתה אומר, הגזמת, פרפר אחד יחולל שערה. הלו, פרפר קטן כזה מחולל שערה בעולם. אבל לאט לאט, ככל שאתה יותר חודר ומבין את העומק של ההוויה, אתה אומר, קו ברצינות את הדברים. אני נתתי לכם דוגמה, אבל לא היה מזדרז לתפוס את האוכי, לא הייתה בשורה על לידה יצחק. אבל היה לידה. לא יודע. אני לא יודע. לא כתוב. אני חושב שהמלאכים או... תגידי שמישהו יגיד את זה. אז אני אגיד לך, כשמלאך בא, בסדר? הוא בא, הוא אותו מלאך שבא, הוא בא להביא את הבשורה, הוא בא להביא גם את האפשרות האלוקית שזה יקרה או לא? מה אתה חושב? הוא רק בא להגיד. או שהוא בא להביא איתו כוח שמאפשר שהדבר יקרה. שליחות של מלאך זה לא שליחות של, טוב, באתי לי להגיד לך משהו, אתה יודע, שמעת על פלוני? טוב, זה לא הסיפור של המלאכים. המלאכים הם יוצרים מציאות. אפשר ללמוד את זה מרפאל וגבריאל. לכן הם שואלים, היה שרה אשתך?
מה זה, מה אכפת לכם איפה שרה נמצאת? לא, לא, בנו לה, בנו לה, בנו לה, אנחנו רופאים, כן? היה שם מיכאל, היה שם לפאל, היה שם גבריאל. אנחנו באים לטפל במציאות, במציאות הטבעית שלכם. אתה בן 100 והיא בת 90, אנחנו צריכים. זה לא, מלאך זה לא אחד שבא ואומר, תשמע, תודה רבה שבאת נחמד, נראה אותי הביתה. זה משהו אחר. לא דובר. זה כוח אלוקי שנשלח לעולם והוא מחולל מציאות. אתה אומר, אז מה היה קורה? אני לא יודע להגיד. עכשיו, מה היה קורה? ואיך הקדוש ברוך הוא היה עושה? אבל אני רק רציתי לשים את הדגש על מה? על נקודות הזריזות. אם כל אחד היה מבין את זה, והיה מבין, שמע, חביבי, בסדר? זה... הכוח הזריזות, תנסו לחשוב על מה שקרה לפני 47 ימים, כבר, על כוח הזריזות של אלה שהזדרזו. זה משנה את התמונה, זה משנה את העולם. אבותינו ידעו את זה, לכן היו כל כך זריזים. זריזים. שום דבר לא רצה אותם. למה? כי הם ידעו, כל מעשה משנה את העולם. אז זה הדבר הראשון שנקרא זריזות. אחר כך יש חריצות, למה? אתה זריז, אבל יכול להיות שכדי להגיע לתוצאה, אתה צריך להתמיד, להתמיד. תחרות, אתה, בסדר, לא הצלחתי. למדת, כן, הבנת, לא. בסדר, אז תחזור, תלמד את זה פעם שנייה. למה, הבנת, לא. אז תחזור, תלמד את זה פעם שלישית. טוב, הבנת, כן, אתה זוכר, לא. עכשיו הבנתי, אבל אני לא זוכר. אז תלמד את זה פעם רביעית. לכן, בגמרא, כל רש"י, ארבע שורות למעלה, למטה מן הגמרא. לא למדת ארבע פעמים, לא למדת. לא למדת. כל דף בגמרא, תגיד לי דף בגמרא. תודה רבה איתך. לא משנה, לא משנה. כל דף גמרא, תקל ידידיה. אתה רואה את טקסט הגמרא? אבל לא ספחת, לא ספחת. פה רש"י, תמיד ארבע שורות למעלה מן הגמרא. חייב להיות תמיד. בואו תבדיקו כל הספרים פה. עכשיו, זה ידעת? בבקשה, הם לומדים גמרא כבר 20 שנה. בבקשה, תסתכל. שתי, הדף הזה, ארבע שורות. מרמז שאתה פחות מארבע פעמים, למדת את הדף, לא למדת. זה נכון על כל דבר. זה נכון על כל דבר. תראה כל אחד לזה, אבל הגמרא, מכיוון שזה תורה מן השמיים, זה אתה לא תוכל, כדי שהתורה מן השמיים, תהיה נחזק אצלנו. אנחנו אנשים שחיים בטבע. בסדר. אתם זוכרים שהוא כתב את זה גם? שהמטרה של החסיד זה לעלות למדרגה האלוקית שלו. בואו נחזור לדף קוק. עוד לא למדנו את זה ארבע פעמים. נתקנו בלהבין. אנחנו... עוד תסתכלו. לדף קוק, עוד פעם דף קוק. אנחנו למעלה, אני מפעיל את הפסקה השנייה. ולאחר שעשה יחסית לכל אחד מאלה כל צורכו, ונתן לכוחות הטבעיים מנוחה ושינה במידה מספקת, ולחיוניים עירות ותנועה די צורכם, לשם פעולה בענייני העולם הזה. הוא קורא לעדת האוזו, כאשר יקרא המושל הנערץ לחילו הנשמע לו, כי תבוא לעזרתו, במה המצב, להידבק במדרגה שלמעלה מזו שהציג. זה החסיד. החסיד תמיד, כל יום, רוצה להשיג את המדרגה שהיא למעלה מזו שהשיג. למעלה, כן? במדרגה האלוקית, העומדת למעלה מן המדרגה השכלית. אתה רוצה ללמוד את חוכמת השם, כן, איפה אתה חי בארץ? אז איך אתה רוצה, אתה,
ללמוד את חוכמת השם שהיא בניה ג'מאים ואתה בארץ. בשביל לעשות את זה אתה צריך ייסורים. בלי ייסורים אתה לא יכול. איפה זה כתוב? אמר רבי שמעון בר יוחאי, שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, וכולם לא נתנן אלא על ידי ייסורים. מה זה שלושת הדברים שמקבלים רק על ידי ייסורים? תורה, ארץ ישראל ועולם הבא. אתמול דיברנו על עולם הבא, נכון? תוכל תשובה. אלה שהזדרזו להגיע לשיעור, אתמול למדנו, ללכות תשובה של הרמב״ם, למדנו מה זה עולם הבא. עכשיו, תורה, אתה רוצה להבין מה שהשם חושב? מי אתה? אתה בן אדם. רק על ידי ייסורים. מה זה ייסורים? ייסורים זה אומר שזה קשה, שאני צריך להתאמץ, שאני צריך לוותר. מה, אני עכשיו יכולתי ללכת, לשבת, לשתות קפה בשקט. אתה רוצה לקנות תורה? ייסורים. למדתי פעם אחת, תלמד פעם שנייה. למדתי פעם שנייה, תלמד פעם שלישית. למדתי פעם, תלמד פעם רביעית. מינימום רביעית. רבע, ארבע פעמים. זה ההתחלה של ההתחלה. למה? כי בלי ייסורים אתה לא קונה מדרגה אלוקית. אתה נשאר במדרגה טבעית. אם אתה קונה מדרגה, אם אתה רוצה להישאר במדרגה טבעית, אין בעיה. אבל אם אתה רוצה לקנות מדרגה אלוקית, ייסורים. ארץ ישראל זה מדרגה אלוקית, זה לא מדרגה טבעית. לחיות בארץ הזאת פה זה לא טבעי. באופן טבעי אי אפשר לחיות בארץ הזאת. שמעתם? אי אפשר לחיות בארץ הזאת באופן טבעי. כל מי שניסה לחיות פה באופן טבעי, הארץ זכה אותו. כל העמים, הכל נשתף. רק בארץ הזאת אפשר לחיות רק על פי מדרגה אלוקית. איך קונים? ייסורים. מישהו מכחיש? מישהו לא מסכים? שרק על ידי ייסורים קונים את ארץ ישראל, כולם מסכימים. אתה יכול, אי אפשר להתחיל את החדשות. הלאה, בעולם הבא, עולם הבא דיברנו אתמול, לא נדבר על זה היום. אבל כל הדברים האלה, זה שייך למי שרוצה לקנות מדרגה. למעלה, מי המדרגה הטבעית? אתה רוצה לחיות באמריקה? אחי, באמריקה. תשתה קוקה קולה ותאכל לאדם. זה טבעי, זה טבעי. אבל אתה רוצה לחיות בארץ הזאת, מדרגה אלוקית. מדרגה אלוקית זה לא בפלאפל וחומוס. זה לא זה. כן, מי רצה להגיד משהו? אליהו. מחייך. יש לו הרבה שאלות, זה סימן שיש לו הרבה שאלות. באמת תתחיל. תגיד בלשון הווה יותר פשוט, אל תגיד בלשון עבר. עכשיו, כל העם, כל העם, כל העם לא יודע. הולך לגור בקטיף, בקטיף, הוא בוא לגור, הוא בא כמה אנשים עושים לשם למקום, לא יודעים את כל השאלות, חיים פה בארץ רק בנס, יחד לבורכו, במעצים, יחידים, אנחנו כאן כמה אנשים פה בארץ, קבינט, זה קבינט. יש עוד הרבה איסורים בדרך. עד שכולם יבינו. ולמה אנחנו צריכים להיות בנס פה? למה פה
לא כל אחד בעולם, הרוב חי, וכמו שהוא משמינה מהפכנו, כדי לחיות זה, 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 זאת התוכנית. אתה מתפלא שחיים את מה שכתוב, ומזה אתה מתפלא. אתה אומר, לא רק שכתוב שארץ ישראל נקנית בייסורים, זה גם קורה ככה. אתה מתפלא, אז צריך להתרגל שהתורה היא דוברת אמת, ואם היא אומרת שזה ככה, אז זה ככה. עכשיו אתה שואל, שאלת שתי שאלות, שאלה ראשונה, אבל לא כולם מודעים לזה. נכון, אתה צודק, לא כולם מודעים לזה. גם אצל האדם הראש, זה לא כל הגוף. עניתי לשאלה. עכשיו, תראה שעניתי לשאלה. מה שחושב אצל האדם, זה החלק שנקרא הראש. זה לא כל הגוף. אבל הגוף נמשך אחר הראש. זאת אומרת, עכשיו אני בא להגיד דבר מאוד רציני, שמי שמבין אחראי על כל מה שקורה אצל אלה שלא מבין. פתאום זה משנה את תמונת המצב. כל אלה שמבינים או היו אמורים להבין, האם כולם לומדים את הכוזרי של רבי יהודה הלוי? שאלה טובה. שאלה טובה. אבל כמו שהגוף, הוא עובד, לפי מה שהראש יגיד לו, הכל בראש. זה פיקוד. אבל הם לא עובדים... זה החמל. כדי מלחמה, זה בלשון צבאי. זה החמל. לפי מה שהראש עובד. אותו דבר בעם, יש מנהיגים. אותו דבר אצל האדם, יש ראש. אז אני לא צריך שהיד תבין. מי שצריך להבין זה לא היד. מי שצריך להבין זה הראש. אבל הראש הוא עכשיו קובע מה שהגוף יעשה. אז זה שיש המון אנשים שלא מבינים. נכון? אתה צודק. אבל איפה הראש? הראש צריך להבין. לכן, כשאומרים שמי שלומד תורה יש עליו אחריות, אומרים את זה, אתה יודע, כאילו, בסדר, נחמד, זה יפה. לא, אתה לא מבין, זה ויכוח נפש. מי שעכשיו יכול לשבת, ללמוד ולהבין, זה ויכוח נפש בשביל עם ישראל. זה ויכוח נפש. יש אנשים היום שאומרים, אתם הבנתם את זה לפני הרבה זמן, למה לא אמרתם לנו? לא הייתם מוכנים להקשיב. נכון, אתם צודקים. אבל מזל שאתם ידעתם, כי עכשיו אנחנו מוכנים להקשיב. יום אחד, מי שעד עכשיו לא הבין, רוצה להבין. אבל האם יש כאלה שמבינים כדי להסביר להם, לאלה שעד עכשיו לא הבינו ורוצים להבין? אני קיבלתי מרבותיי הבנה, למדתי את הכוזרי, עכשיו אני מלמד כוזרי. תגיד, ואם לא היית לומד כוזרי, זה היה באמת חמור מאוד. איך אמרת, יש פה 15 אנשים או 20 אנשים, לא היו לומדים כוזרי. זאת אומרת, באופן כללי, הנושא הוא לא למה יש כאלה שלא מבינים. באופן כללי, האם יש כאלה שכן מבינים? ואלה שיש מבינים, יש להם אחריות, כי הם קובעים מה קורה בראש. מה קורה בראש? עכשיו אתה שאלת שאלה שנייה. למה אנחנו חיים כמו כל העמים, כל אחד בארץ שלו, והם לא, אתה לא צריך ייסורים כדי לחיות בבלגיה. למה? כי הם חיים מדרגה טבעית, והקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, אלוקי. הביא אותנו לארץ השם, אלוקי. להיות פועלים על פי תורה, אלוקי. להביא את האמת לעולם,
אלוקי. זהו, זה העניין. והעולם אומר, מה יש לכם להגיד? יותר ממה שאנחנו יודעים. אני רוצה להגיד לכם עכשיו, אם אנחנו אומרים מה שיכולים להגיד בכל העולם, הלאה, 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 לך, לך, לך. פעם דיברתי עם שר במדינת ישראל, שר החוץ, לא אגיד לכם את השמות. אמרתי לו, תגיד לי, כשמכינים את האנשים בקורס במשרד החוץ להיות שגרירים, בסדר? יש תנ"ך? תקל עליי, מה תנ"ך? אמרתי, בקורס יש תנ"ך? כשהם הולכים, נוסעים לכל העולם, מקבלים מתנת תנ"ך? תקל עליי, לא יודעים בכלל מה אני מדבר, מה הוא? מה הם רוצים מהחיים שלו? הוא מסכן, הוא לא קיבל. לא היה לו. לא היה לו, על השולחן לא היה לו תנ"ך. אם היו מציעים לעשות את זה, היו אומרים לא. בבקשה, הנה שגריר, שיודע על מה אני מדבר. עד שצריך להכניס יומיים של הכנה, איך להתנהג בקהילות יהודיות, קצת להבין איך לעשות את התורה. כשאומרים לך מי שבר החבותים על החבותים, דוד בן, תגיד את השם של הבן. אני הייתי במקום מסוים בעולם, הזמינו את נציג מדינת ישראל לעלות לתורה. אבל אני אומר, למה אמרתי לו תנא? כי אמרתי לו, מה אתה חושב? שאתה צריך לדבר כמו כל שגריר? מה? העולם רוצה שתדבר תנ"ך. תביא דבר השם. אנחנו נקראים בעלי ברית. אפשר לקבל סידור? תודה רבה. אני יכול לשתף. תשתף אותנו, לתבל את הדיווחים המדיניים שלי והפוליטיים וכל מה שעשיתי בעבודה, גם בצופים ששומעים ממה שלמדתי בתנ"ך. בשלב מסוים, הסמנכ"לית שלי, התקשרה אליי, התכתבה לי והתקשרה אליי, ודני דחתה מזה, ומעצבן פה את האנשים, אלה שקוראים את המדרג שלי וקוראים אותו מסתבר בכל מיני... זה מעצבן אותם, זה מקומם אותם, זה מפריע להם, תפסיק, דחתה לי מזה. אנחנו כל בוקר אנחנו אומרים את זה בתפילה, ברכות השחר, בין שהוא בן ברית ובין שאינו בן ברית. זאת אומרת, העולם צריך שפה יהיה ראש אחר. ראש אחר. אם זה אותו ראש, כמו כל העולם, שהוא ראש טבעי. שגריר הולך לייצג את, אני יודע מה, הונולולו. בסדר. ידבר על הונולולו, תשמעו מה קורה, יש לנו בעיות פה, צופות, עניינים, בעיות. אתה מדבר טבעי. אני צריך אותך בשביל זה? לא צריך ללכת כל כך רחוק. לא רחוק, לא, אתה צודק. שחיים מקבל את הנשק הזה, ומישהו היה צריך באותה הזדמנות לפתוח את התנ"ך ולהגיד, חיילי ישראל היקרים והקדושים, לפני שננשק לכם את הידיים, שיקחו, צריך לנשק את הידיים, שיקחו את הנשק. לנשק את הידיים, שיקחו את הנשק, נקרא פסוקים מן התנ"ך. שתדעו מכוח מה אתם נלחמים, בשביל מה אתם נלחמים, מי אתם מלאכים, אתם מלאכים, אתם מלאכים. אבל ראש הממשלה מתנתת יותר ויותר את הנביא עכשיו. ברור, הוא מבין, מה אני אגיד לאנשים, שהם למה הם הולכים לתת את זה, הם הולכים לצעות על זה, אף אחד לא נותן את זה. זה אמיתי, חברים, הראש צריך לעבוד אחרת. אם הראש יעבוד אחרת, תגיד, אבל יש עוד המון אנשים שלא מבינים. בסדר, גם בגוף, הראש הוא רק פה. כל היתר עובד לפי הראש. לכן, כשאתה מבין משהו, ואתה
ואתה מברר משהו, ואתה לומד משהו, זה אמיתי. מתור זריזות, חריצות ושמחה. וככה יעמדו, ולא יתעצלו בשעה שעליהם לעמוד. בזכות שהאדם הכין את עצמו כמו שצריך, כשהוא צריך לעמוד, הוא יעמוד. להשתחוו, כשיצובו להשתחוות. ואם הראש אומר להשתחוות, משתחוות. וישבו בהגיע את הישיבה. כלומר, הגוף יפעל, האיברים יפעלו, לפי ההדרכות. ותהיינה עיניים מביטות, כהביט עבד אל אדוניו. והידיים נמנעות מבטלה, ולא תחבקנה אישה רעותה. כלומר, לא, אם הראש ייתן פקודות, הידיים יעשו את עבודתם, ירוצו קדימה, יפעילו את התותחים ואת הנשקים, או יניחו תפילין, והרגליים שוות בעמידתן. וכל האברים יעמדו כאילו בעירה ופחת לעשות רצון מנהיגם ולא יחושו בכאב. אה, יכולים קצת כואב. בסדר, אתה חושב שחייל בקרב הוא מפסיק להפן כי קצת כואב. כי פתאום פצע. ממשיך. אף אחד לא עושה. ולא יחושו בכאב או בנזק המגיע להם. נכון, קודם כל משיגים את המטרה, אחר כך נטפל בכל הבעיות. חייבים, זה חסיד שהכין את עצמו כמו שצריך. אם הוא הכין את עצמו ככה, אני אומר, או, זה נקרא עובד השם. זה בסדר גמור, זה נקרא עובד השם באמת. ככה זאת המדרגה שהשיגו אבותינו, בכל דבר ובדבר. הם היו במצב הזה. מי שאנחנו רוצים לדעת מי היו אברהם יצחק ויעקב, זה מדרגה עצומה, זה מדרגה עצומה, זה מדרגת האבות. אנחנו צריכים ללמוד אותה כדי להשתדל לפחות כמה שאפשר.